המקרה שלפנינו מדובר על פגיעה ברצועה שנקראת ה-Ulnar Collateral Ligament של האגודל. זה המפרק של האגודל שנפגע בדרך כלל. כאן יש רצועה. זאת הרצועה החשובה ביותר באגודל, בחלק הפנימי שלו. כשבעצם זה נקרא גם סקיר סתם, שמצב שבו מישהו שעושה סקי נתקל עם האגודל באותו מקל סקי שלו, ואז נפתח האגודל ונקרא כאן הרצועה. במקרה הזה יש לנו כאן רצועה שהוזנחה ככל הנראה כחודשיים ימים, שנפגעה, אפשר לראות את הנפיחות המשמעותית, ואפשר לראות גם שיש פתיחה של האגודל הצידה. את הפתיחה אני כמובן בודק ב-30 מעלות, וגם צריך לבדוק באישור. באופן עקרוני, הפגיעה הרצועתית הזאת היא פגיעה שצריך לטפל בה בשלב מאוד מוקדם יחסית. כאשר יש פה פגיעה, ויש כאן קרע של הרצועה, אפשר לתפור אותו ראשונית עד כ-6 שבועות מהפגיעה. אם לא מצליחים לעשות את זה ב-6 שבועות, אפשר לעשות ניסיון לעשות את זה תיקון מאוחר עם גיד או עם איזשהו עזר נוסף לתיקון של הפגיעה הזאת. במרבית המקרים אני משתמש בעוגנים בשביל לתקן את הפגיעה הזאת באגודל. צריך לזכור שההבחנה המהירה היא חשובה כאן. אפשר לראות כאן במפרק שבצד הזה אין נפיחות, בעוד שבצד הזה יש נפיחות, מה שמרמז על אותה פגיעה ברצועה שדיברתי עליה. בקיצור, צריך לשים לב כשנפגעים באגודל, זה אחד המקומות החשובים ביותר לפגיעה.